good. Or as Paul. Where? Thank you.
كما هنا كذا محمد ذا كنا لا نريح كشمية كشمية كنا لا نريح كشمية حبيب
Tiberias. זה לא חוכמה. זה נדבך על התקליל, מה שנקרא. כן, זה לא חוכמה. מה זה, לא, לא. המקום הזה יפה, עזוב. המקום הזה יפה. אה, ניסים. יופי, אבל כן, טוב. טוב, אני רוצה להגיד לך ניסים, תענו, אני יכול לישון עכשיו. לא להפריע לי. אנחנו גם הולכים לישון. לא להפריע לי. היינו עכשיו בכנרת, ועכשיו אנחנו הולכים לישון. יופי. לא להפריע לי, אני אבריקו מסוים. לא, אנחנו לא נפריע לך. אתה לא מבין איזה מזג אוויר פה, 50. גם פה לא קר, בוא. מה אתה אומר? ממש 50 עכשיו פה. כן, גם אצלנו. עמדים. טוב, הלכתי לפתיע אותי. תדליק את המזגן, אשכנזים, תדליק את המזגן. אה, אתה בסדר. Thank you.